I'm very happy because all the fans are happy. It's not easy to win three times in 1 year this game, to win the derby. And but we are very happy. I am very proud to have this player, to have these fans. I'm very happy. אני חושב שמהדקה הראשונה באנו בטירוף, ולרגע לא היה ספק מקבוצה יותר טובה למגרש. זהו, כבר דרבי שני העונה, עשינו עוד צעד חשוב בדרך למטרה שלנו, וצריכים להמשיך ככה. הייתי חייב, אחרי הוולה הראשון שהחמצתי, בשני כבר הייתי מרוכז, כנראה הייתי צריך להחמיץ את הראשון. אני שמח, מאושר, הולכים לחגוג, ומחכים לשבוע הבא. האמת שזה המשך לתקופה טובה מאוד שלנו, אנחנו עם עומש לא קטן של משחקים, אבל אנחנו באמת משתדלים לשים את הכל בצד, להתרכז בעבודה למגרש. אני חושב שהיום התעלינו באמת בכמה רמות מעל הפועל, ואין כיף יותר גדול מלנצח משחק הזה. תמיד כיף להפקיע, בטח שבדרבי, אתה יודע, מגיל צעיר אתה חולם להפקיע בדרבי, אז אני שמח, שעה הראשון שלי בקריירה בדרבי, ואני מקווה שיבואו עוד. אפשר כבר לדבר על המילה הזאת שמתחילה באלף, נגמרת בטף. אני חושב שמה שמאפיין אותנו מתחילת העונה זה שאנחנו לא יוצאים מריכוז, ואנחנו לוקחים כל משחק בפני עצמו. כמובן שאנחנו כבר מריחים את זה ומרגישים את זה קרוב, אבל יהיה מה שיהיה, אנחנו נשחק עד הרגע האחרון, מהדקה הראשונה, הדקה ה-90, לא משנה מה יהיה, כי זאת הדרך שלנו, זה מה שמוביל אותנו לאן שאנחנו נמצאים, כנראה שאנחנו נמשיך עם זה.